לפעמים אני זוכר, ולפעמים שוכח. לפעמים אני צמח, ולפעמים רעב. לפעמים אני כועס, ולפעמים אוהב. אבל אני תמיד נשאר אני. גדול. אמין אני גדול. ולפעמים קטן. לפעמים אני גיבור. ולפעמים קטן. אימא לב! לפעמים אני ביחד. לפעמים לבד. לפעמים אני באמצע. מי באמצע? מי באמצע? אבל אני תמיד נשאר אני. מה?